רגע, מה זה? תספרי לנו עוד פעם. זה השמיים. זה השמש עגולה כזאת באמצע השמיים. ואז הוא יצר פרחים. ואז הוא יצר אותי. אני חושבת שאם אלוהים קיים אז הוא כועס, והוא רציני מאוד כי יש לו הרבה מה לעשות. כמו לטייל בשמיים, הוא יושב על ענן ואוכל קליטת עננים, ואני חושבת שיש לו שיער שחור ושיש לו פרצוף קצת כועס ועיניים חומות גדולות וגלימה אדומה. אלוהים הוא עכבר. בגן שלי, כשניסיתי לדבר עם אלוהים, פתאום ראיתי עכבר. הוא היה לבן, והזנב שלו היה ורוד וחלקלק. ואז ראיתי גם נחש קטן, והוא חנק את העכבר, אכל אותו. עם זקן לבן, עם סנפרים, כתר וכזה מזלג, אבל קלשון. דבר ראשון, אני לא יודעת, אני חושבת שהוא יצר אותנו בגלל שהוא רצה אנשים שיעזרו לו. הוא נתן להם את הנשמות, הוא נתן להם את התורה. נכון שהוא לא רצה שיהיה להם חוכמה, אבל נראה לי שהוא רצה אנשים שידעו לדבר. היהודי מתפלל, אומר ברוך אתה. יום שבת הוא היום הכי מיוחד שלו, כי הקדוש ברוך הוא לא נח ביום שבת. כשהוא מברך, אז השם צריך לסדר את התפילות לפי סדר נראה לי הנוסחים. הספרדי, אשכנזי, עדות המזרח ועוד. אבל את חושבת שלאלוהים זה משנה? לא נראה לי כל כך. בתור התחלה, אלוהים זה כל דבר. ואני אומר לך שגם אני לא יודע בוודאות כי הוא כל דבר. אבל אם הוא כל דבר, זאת אומרת שאני יודע בוודאות. אבל אם אני יודע בוודאות, זאת אומרת שאני לא יודע. זה עניין אינסופי, ואי אפשר לשאול את זה. הבנת? אין שום כוונה להאמין באלוהים. אנחנו קיימים כי ככה התפתחה האבולוציה. וזאת הסיבה היחידה? כן. אין לזה עוד משמעות? אין לזה תכלית? לא. מסר לעולם. אלוהים שבשמיים. אני יודע שאתה לא קיים. אולי אתה לא שומע אותי. אבל אין לי יותר מה להגיד. כל העולם נלוז. מה זה נלוז? אתה לא יודע מה זה נלוז? לא. תשאל את אמא שלי, היא תדע להסביר לך. בלי אלוהים? כן. לך כל העולם, כלום, אין כלום. אלוהים פעם דיבר אליי? כן, הוא מדבר אליי, הוא אומר לי בלחש מה אני צריכה להגיד מה זה לראות. הוא יושב בשמיים. יש לו טלסקופ, אז יש לזה. כן, הנה בולי, הנה נועד, הנה נימה, כל זה. תן לי. אני לא יודעת איזה תכונות יש לו. אני לא יודעת אם יש לו בכלל תכונות.
ואני לא יודעת גם מה זה תכונות. זה שבתורה הוא רק עוזר לעם ישראל, וזה שאני מדמיינת עוזר לכולם. הוא יכול לעשות הכל, פשוט הכל. לקחת חיים, להוסיף חיים, אפילו הוא יכול להעביר את ה... ואני פוחדת קצת לראות אותו, כי הוא יותר גדול מכל הכוכבים, כל הגלקסיות, ולמה לא יודעת איך הוא יראה. אני חושבת שמה שאנחנו אומרים עכשיו, הוא יודע מה אנחנו נאמר, אפילו לפני שאנחנו יודעים. אלוהים הוא סתם ציור. סרט, זה לא משהו שבאמת קורה. אלוהים שלי, רציתי שתדע, חלום שחלמתי בלילה במיטה, ובחלום ראיתי מלאך במצולותם ים בלילה, ואמר לי כך, באתי מן המים במצולות הים, נעשה ברכת שלום לילדי כל העולם, נעשה ברכת שלום לילדי כל העולם. וכשהתעוררתי נזכרתי בחלום, ויצאתי לחפש מעט שלום, ולא היה מלאך